לבנות, זה מגניב. ממש מרגישה מיוחדת. מה קטיפתי פה? משהו חדש. תראי, מצלמים את התהליך. מה ניפור קטיפה? הנה. כל האצבעות? לא, רק כך. שלום. הנה. היי. מה שלומכם? תודה. יא, זה באמת קטיפה. זה נשים במקום, זה אני אפנה. הוא מגניב. צלמי את התוצר הסופי. לא רואים? לק הכחולים. צבע. יכולה למוח. בלי הקטיפה. טוב, אז אני רוצה. כן, הוא דומה לשליאל, הוא יותר יפה. הוא יותר קצת אדום. יש לי כזה של ג'ייד בול. צבע? כן. מה זה קטיפה? מה רואים כאילו? תראי. רואים. יותר מבריק? לא.